יכול לעבור. אז מי עוזר לי לחבר? הנה תראו, פה יש ראש, אז צריך לחבר זנב, בוא תחבר. להכניס פנימה את החוט חשמל. יופי, ומה אמרנו שצריך לחבר משני הצדדים. יופי. בואי נראה אם זה מספיק. אוקיי, זה דולק? דולק הרבה או דולק קצת? קצת, נכון. מה זה אומר? נכון, זה לא מספיק חשמל. יופי, אז בואו נפרק בצד הזה. מי מחבר? את רוצה לחבר? יופי. אז רגע, לא, אנחנו צריכים להוסיף עוד סוללה. אבל מחברים ראש לזנב. צריך לחבר כמו שצריך, אחרת החשמל לא יכול לעבור. יופי, עד הסוף. ורגע, בוא תעזור לי לחבר בין שתי הסולות האלה. יופי. מצוין. יופי, עכשיו דולק עוד, נכון? עוד קצת. אז מה זה אומר? שאנחנו צריכים לחבר עוד סוללה. עכשיו אני כבר יכולה לספר לכם שאם נחבר יותר מדי סוללות, אז מה יקרה לנורה? היא תשרף, נכון. כשנורות נשרפות זה מכל מיני סיבות, אבל לפעמים זה גם כי הן ממש מתחממות יותר מדי. יופי, אז רגע, מי מחבר? יש מישהו שלא חיבר את זה? הנה, בואי תחברי, תכניסי את החוט חשמל לתוך החור. יסקה. יופי, וגם בצד השני, אחרת זה לא יעבוד, נכון? יופי. יופי, וגם לפה, אחרת החשמל ייעצר פה ולא יגיע לנורה. יופי, תראו, מצוין. עכשיו אני רוצה להוסיף משהו שיש לנו בבית. מכירים את זה? מה זה הדבר הזה? מה צריך לעשות בשביל להדליק אור בבית? ללחוץ בכפתור. אז גם לנו יש מתג, שזה כתוב על זה אוף זה לא עובד, ובאון זה עובד. אז מי מחבר לי? בואו נפרק פה. רוצה? אז הנה, בואו ניתן לה בידה קטנה. ותחברי. אוקיי. יופי. וגם בצד השני. אוי. רגע. מצוין. הנה, קחי תחברי את הצד השני. יופי, בוא נראה. צריך לחבר לתוך החור. יופי. רגע, הנה אני אעזור לכם. אבל רגע, תראו, זה בכלל לא קורה כלום. למה זה לכם לא קורה כלום? כי צריך להפעיל, נכון? וגם לוודא שהכל מוחזק. יופי. אז גם בבית זה עובד ממש בדיוק אותו דבר. כשאנחנו מפעילים את החשמל, אז בעצם החשמל מגיע למנורה, מחמם את החוט, וגורם למנורה